ובפרשת פנחס אנחנו קוראים שהקדוש ברוך הוא נותן לפנחס שתי בריתות. אחת זה ברית כהונת עולם, והשנייה היא בריתי שלום. מה עם שתי הבריתות האלה? אז ברית כהונת עולם, זאת אומרת משהו שימשיך לדורי דורות. ההופעה של הנשמה הזאת, של אדם שאכפת לו מקדושת עם ישראל, תמיד תהיה. תמיד יהיה אדם ברוחו, בכוחו, בכל דור ודור. יש את התפשטות הכוח הזה של פנחס. חכמנו אמרו, התגלה באליהו הנביא. וגם ברית שלום. אז יש נבואה של יחזקאל, נבואה מאוד משמעותית, כולנו מכירים אותה אחרי חזון העצמות היבשות. יש נבואה שאנחנו מזכירים אותה על שני העצים, עץ יהודה ועץ יוסף, עץ אפרים, שהם מתחברים והיו לאחד בידיך. אז אחרי שאנחנו זוכים לחבר מה שהיה פעם שתי ממלכות, ישראל ויהודה, לעם אחד, כמו שיש בימינו, אז יש הרבה ברכות. אני אקרא לכם חלק מהם. אחד מהם זה שעם ישראל ישבו על הארץ שנתתי לעבדי ליעקב. אבל הכי חשוב, וקראתי להם ברית שלום. ברית עולם יהיה אותם, ונתתים, והרביתי אותם, ונתתי את מקדשי בתוכם לעולם, והיה משכני עליהם וכו'. שפע של ברכה. שפע של ברכה של שלום בעולם. כן, זה מה שכולנו מכירים. את אותה הנבואה שאומר ישעיהו וחוזר עליה מיכה, של והיה באחרית הימים, נכון יהיה הרבה את השם בראש העמים, ונישא מגבעות, ונערו אליו כל הגויים, לא יישא גואל גואל חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. זה הכל מכוח אותה ברית שלום שאלוקים קראת עם פנחס, שהיא מתגלה דווקא בסוג של מלחמה, אבל כנראה שגם שלום מגיע לפעמים באמצעים כאלה. אנחנו חיים בדור שבו הנבואה הזאת מתחילה להתגשם. הייתה שיחה של הרבי מחב"ד בפרשת משפטים, תשנ"א, ב', באותם שנים היה הסכם סטארט אחד של פירוק 80% מהנשק הגרעיני, הכימי והביולוגי בעולם, והוא אמר, הנה אתם רואים, מתחילה הנבואה הזאת של ברית שלום, של ברית עולם, שמשפיעה על העולם כולו. והעולם, אחרי שהשקיע לא מיליארדים, טריליונים, בלפתח פצצות אטום ומימן ודברים שיכולים להחריב את כל כדור הארץ ועוד כמה כוכבים בדרך, פתאום מקבל מוחין אחרים ומסכים לוותר על כל ההשקעות שלו ולהשקיע את כל הכסף בחינוך, ברפואה, בחקלאות, בדברים שמביאים ברכה. ממש חיטטו חרבותם לעתים. זה מתחיל פה. מתחיל פה בפרשה, מתחיל ממסירות נפש של בן אדם, של יהודי שמוסר נפש למען עם ישראל, למען קדושת עם ישראל. והכוח הזה הוא עולמי. גם מקיף את כדור הארץ, וגם בכל דור ודור. ולוואי נזכה, והכוח הזה יתגלה גם בתוכנו. חזקו ואמצו. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.